מה המילה הכי אנוכית שאתם מכירים? אני אגיד לכם, אני. אתה כל הזמן אחוז בעצמך. הרצונות שלי, התאוות שלי, משעמם לי, המחשבות שלי, הדעות שלי, הזכויות שלי. תדעו לכם, ככל שאתם אחוזים יותר בעצמכם, תהיו יותר מתוסכלים בשלב מסוים, מדוכאים, משועממים. אם אתה רוצה לקבל ממישהו, לא תמיד ייתנו לך. אבל אם אתה רוצה לתת, מי יעצור אותך? אתה רוצה שאוהבו אותך, נחמד, לא תמיד זה יקרה. אם אתה תרצה לאהוב, מי יכול לעצור אותך? אם אתה תרצה שיכבדו אותך, יכול להיות שיכבדו, יכול להיות שלא, אבל אם אתה תכבד אחרים, מי יכול לעצור אותך? אל תהיו כמו תינוקות. תינוקות, הוא רוצה לעצמו, והוא לא מקבל, הוא בוכה. החיים הם יותר כמו נשימה. שאיפה כקבלה צריך, אבל אחרי זה נשיפה להעביר הלאה. תחשבו יותר על אחרים, פחות על עצמכם, תהיו הרבה יותר מאושרים. בהצלחה.